אני עוברת לאצבע השנייה שלי, שבה הסרתי את הג'ל עקב שבר של הלקוחה שלי בציפורן, ואני הולכת להדביק טיפס ג'ל. טיפס ג'ל זה טיפס שעשוי מג'ל בעצמו, ולכן אני יכולה להדביק אותו גם עם ג'ל, עם רבר בייס, עם בייס. אני יכולה להדביק וזה ידבק באופן מושלם. למה טיפס ג'ל ומה זה בכלל? טיפס ג'ל זה טיפס שמיוצר מהג'ל עצמו. מייצרים תבניות כמו פלסטיק בדיוק, רק בג'ל. מה היתרון שלו? שהוא נצמד הרבה יותר טוב לציפורן ומתחבר יותר טוב עם כל מיני תהליכים שעושים בציפורניים עם חומרי ג'ל. אם זה ג'ל בנייה, אם זה פוליג'ל ואם זה מבנה אנטומי. לכל התהליך הזה אני אצטרך את העזרה של הלקוחה שלי. יש לי פה פנס לד, שאני אצטרך שהלקוחה שלי תעזור לי איתו ברגע שנדביק את הטיפס. בבקשה, תחזיקי. יש לי פה טיפס ג'ל בצורה של הציפורן של הלקוחה, שהיא רצתה מעין שקד. למה לא להשתמש בטיפס פלסטיק? כן אפשר להשתמש, רק שתדעו שהשיוף אצלו הוא קצת יותר אגרסיבי. בטיפס ג'ל השיוף הוא יותר עדין, הטיפסים יותר עדינים ויותר נעימים לעבודה. עוד מעט נראה איך זה קורה. אני לוקחת רבר בייס, אוקיי. מניחה אותו על הטיפס, ממש סוחטת, ומפזרת אותו. יש פה מעין טיפה בתוך הטיפס. אני מסובבת את האצבע שלי, מחזיקה אותו כלפי מטה. אני מכוונת על הציפורן באופן מדויק, שאני רואה שאין בועות. ואני מבקשת מהלקוחה שלי להדליק את הפנס ולהצמיד לציפורן מלמעלה. אחרי שהדבקתי את הטיפס, אני מסדרת צורה לצורה שאני צריכה, לפי האצבעות האחרות. תוך כדי זה שאני בודקת את האורך, אז אני כבר מקצרת מראש כדי לא לעשות עבודה כפולה. בדיוק כמו שהתחלתי בהתחלה בסידור הציפורניים כשהיא חזרה אחרי הג'ל. משווה ביניהם. הציפורן שלי מוכנה לג'ל.